כבד כיסה את ועידת הנגב השלישית שנפתחה הבוקר בירוחם. לצד ההכרזות על מנופים והשקעות כלכליות, מתברר כי בנייתה של התקווה הגדולה בדרום, עיר בהדים, מתעכבת. ליבי חפץ עם הדיווח. אני קורא לזה עלייה, כי בעיניי זה מתאים יותר. ככה קרא לזה גם בן גוריון. הרבה חזון הופרח באוויר הבוקר בכנס נגב ויז'ן השלישי בירוחם. הנואמים התהדרו בלא מעט הישגים שהובילו דרומה בשנים האחרונות. תוך חודש הסתיים פרויקט הגדר, הביצור של קו הגבול ומניעת הכניסה של מסתננים. יותר ויותר בעלי עסקים ויזמים מגיעים מהמרכז. עבור מי שלא ממש התרגש מהתוצאות המרשימות, המשתתפים פרסו את משנתם בנוגע לתוכניות הפיתוח העתידיות בנגב. שאלו אותי מתי אנחנו ניסע ברכבת לאילת, אמרתי כשתהיה תחנה בשדה דוב כשיפונה. למה המועצה האזורית תמר ומועצה אזורית רמת נגב מקבלות ביחד 150 מיליון שקל ארנונה מבסיסים צבאיים ומפעלים? שקט, אל תפריע לי. ולמה ירוחם, למה ירוחם, דימונה, מצפה רמון, ערד, מקבלות אפס? אני מבקש שתענה לי. מאיר כהן, ראש עיריית דימונה, שבעוד מספר חודשים כבר מתכנן לשבת בכנסת בירושלים, הרגיש מספיק בטוח לשאול את השאלות הקשות הבוקר. אני חד משמעי תומך בעניין הזה, ואנחנו נבצע את זה בעזרת השם בממשלה הבאה. חלוקת גבולות ומשאבים מחדש. בצל ההבטחות וההישגים, עננה כבדה ריחפה היום מעל ירוחם, שאירחה את הכנס. בשל קושי בגיוס עובדים, צפו עיכוב בבנייתה של התקווה הגדולה, עיר הבעדים. צריך לשלם גם משכורות מתאימות. בוא לא נגיד שצריך לשלם רק משכורות כמו לסינים או משכורות רב. אם ישלמו, יבואו. אז חזון יש ותמיד היה, גם תירוצים. עכשיו רק צריך להפסיק לחלום ולהתחיל לעשות. אני חושב ההזדמנות בין האחרונות לעלות על הרכבת הזאת ולהתחיל להשקיע בנגב, כי המקום הזה הולך לפרוח.